שלום, למי שלא מכיר אותי, אני יונית מבית השנטי. אני אסביר לכם איך להיערך למסע שמתקיים ב-24 לאוקטובר. לביתכם תגיע ערכה כשבוע לפני המסע. בתוך הערכה יש סט מדבקות. את המדבקות יש להדביק במקומות הבאים: על האופניים, על התיק שישלח לבית השנטי ויחכה לכם בסוף המסע, על הקסדה משני הצדדים. בנוסף, בתוך הערכה תהיה לכם מדבקה שאותה תדביקו על החולצה, ככה. לכם מה לדאוג, זה לא הורס לכם את החולצה, זה מותאם. אני מזכירה שהשנה מסע הרכיבה של בית השנטי הוא בשיתוף עם הקמפיין של שים לב לרוכב, מסע הסברה, זה לטובתנו, אנחנו ממש מבקשים שתדביקו. אם יש לכם שאלות נוספות, הפרטים שלי נמצאים באיגרת, גם המייל וגם הנייד. נתראה ב-24 לחודש, מחכה לכם, להתראות.